ערב טוב, שלום רב לכם, יומן אקדמי, הערב במהדורה נדבר על רפואת תא לחץ, על החשיבות הקלינית של הטיפול בו. נשמע על נושא הכחשת השואה שעלה לאחרונה שוב לכותרות בעקבות כנס הכחשת השואה בטהרן, וגם נדבר על פרויקט של סטודנטים שזכה בפרס ראשון מארגון אדריכלי הנוף האמריקאים. כל זאת ועוד, אחרי האות. רפואת תא הלחץ, שנקראת רפואה היפרברית, נפוצה בעולם ובארץ ואף הוכנסה לסל הבריאות בהתוויות מסוימות כמובן. למרות זאת, יש רופאים שעדיין חלוקים בדעתם ביחס ליעילות. אנחנו רוצים לשוחח על כל הנושא הזה של תא הלחץ עם דוקטור יהודה מלמד, המנהל של מרכז לרפואה היפרברית וצלילה בבית החולים רמב"ם אלישע בחיפה, ומי שהקים את תא הלחץ הראשון בישראל. שלום לך. שלום לך. קודם כל, איך נולד תא הלחץ? קודם כל צריך להבין שתא לחץ למעשה התחיל באמת רק בטיפול לצוללים, אבל מהר מאוד הבינו שיש כאן זה, שיש כאן השלכות הרבה יותר נרחבות מאשר אצל צוללים. כאשר התא לחץ הוא למעשה המכשיר, אבל התרופה בה אנחנו משתמשים זה חמצן. ולמעשה הדרך היחידה לקבל מינונים גבוהים מאוד של חמצן, שהם מעל ומעבר ליכולת הקשירה של ההמוגלובין. זאת אומרת, מולקולות של חמצן שמתמוססות בתוך זרם הדם, זה אך ורק בעזרת נשימה של אותו 100% חמצן בתוך תא לחץ. Okay. למה זה התחיל עם צלילה? מפני שהמכשיר הטיפולי היחידי, העיקרי, לטיפול במחלות של צוללים, זה תא לחץ. כן, במשך שנים ניהלת את תא הלחץ בבית החולים רמב"ם, וטיפלת שם בצוללנים, ואז הבנת שזה יכול לגרום שזה מהעולם. אני הייתי הרבה שנים בחיל הים, למעלה מ-20 שנה, והייתי מפקד המכון לרפואה ימית של חיל הים, ורופא של שייטת 13, ולמעשה בחיל הים, גז הנשימה העיקרי מתחת למים זה חמצן. וכתוצאה מהרבה מאוד מחקרים למניעת הרעילות של החמצן, אנחנו למדנו הרבה מאוד על המנגנונים הפיזיולוגיים, ולמעשה הלימוד הזה הביא אותנו לאפשרויות, היום אנחנו יודעים גם בעולם, והנושא מתפתח מאוד בעולם, לאפשרויות נרחבות מאוד קליניות, כן. לטיפולים קליניים שלא קשורים לחלוטין בנושא של הצלילה. הטיפול הזה אפשר להגיד יצא מהצבא לאזרחות וקיבל... כן, זה נכון. זה עכשיו, נכון. מי יכול להשתמש, למי זה יעיל הטיפול הזה בתא לחץ? למעשה, מההיבט התיאורטית, כל פתולוגיה שבעטייה יש חוסר חמצון של רקמה, זה אותו דבר אם נגיד שיש לנו חסר בהורמון של בלוטת התירואיד, התירוקסין, נותנים תירוקסין. יש לנו חסר במולקולות של חמצן ברקמה, אם זה על רקע של הפרעה בזרימת דם, אם זה על רקע של היפוקסיה, של חנק בתיאוריה, כן? אז למעשה אנחנו יודעים לתת חמצן בכמויות עצומות, פי 20 הנורמלי, מבלי לגרום נזק לחולה, חד משמעית, מבלי לגרום נזק לחולה, ובמקרים מסוימים, כאשר היום יש 15 הדוויות הוריות טיפול בסל השירותים, המשותף לכל ההדוויות האלה, שהפתולוגיה ברקמה היא כתוצאה בסופו של דבר מחסר חמצן. אז אם אנחנו מדברים למשל על חולי סוכרת, שבהם יש בעיה של כלי דם קטנים, יש חוסר זרימה מספקת, יש חוסר חמצון, ואז כל מיני מנגנונים פיזיולוגיים שאמורים לרפא פצעים, הם לא פועלים מפני שאין להם את הדלק, אין להם מספיק חמצן. אם זה פגיעות על רקע של קרינה, קרינה ריפואית לגבי סוגים שונים של סרטן, מסתבר ש5% מהמוקרנים במנה ריפואית סובלים מנזקי הקרינה לרקמה הבריאה. עכשיו, הנזקים לרקמה הבריאה, למעשה, הם בעיקר הרס של קפילרות, של תאי דם קטנים. עוד פעם, יש לנו חסר חמצן על רקע של בעיה של הרס של כלי דם קטנים כתוצאה מהרקמה. היום אנחנו יודעים, אם הוכחות מדעיות שעומדות בכל הקריטריונים המדעיים הרפואיים, מה שנקרא evidence-based medicine, שהדרך היחידה, הטיפול היחידי, שלמעשה גורם לצמיחה מחודשת של כלי דם הקטנים האלה, אלה הם מינונים גבוהים מאוד של חמצן, או במילים אחרות, היפר-אוקסיגנציה, בתוך תא לחץ, הם אלה שיכולים להביא את הרקמה הזאת לאספקת כן. דם סדירה מחדש. אגב, יהיה מי שישאל, הטיפול לא כואב. חד משמעית לא, עם צוות מיומן שסועד את החולים בתוך התא לחץ, החולים יושבים,
נושמים את 100% באווירה של לחץ מעל אטמוספירה אחת. Mm-hmm. איך זה הולך? נכנסים למעין מיכל כזה? זה לא מיכל, זה חדר okay. שאם תרצה הוא דומה מאוד למטוס מנהלים. Okay. מאוד מאוד מרווח, 12 אנשים יושבים בפנים, נושמים ממסכה מאוד נוחה את 100% חמצן, אפשר גם לנשום אותה בהוד, ברדס כפי שזוכרים. Okay. מאוד נוח, ונושמים את 100% חמצן, כאשר עליית הלחץ והורדת הלחץ כמובן מבוקרת מאוד, כך שגם השוואת הלחצים בין האוזן החיצונית והפנימית, בין החלל הפה והאף, נעשה בצורה מלמדים את החולה, ואין שום בעיות. כמה זמן נמשכת טיסה כזאת? הטיפול נמשך כשעתיים, מתוכם 90 דקות, זה המינון של החמצן בלחץ חלקי גבוה, והזמן הפחתת הלחץ היא בהתאם לזמן ששוהים בפנים במינון. בדרך כלל הטיפול הוא שעתיים. סדרת טיפולים היא בדרך כלל סדר גודל של בין 20 ל-30 טיפולים פעם ביום. עכשיו, אם זה כל כך ברור, למה זה לא ברור לכולם, ולמה בסל הבריאות, לדעתך, הכניסו רק התוויות מסוימות? למה זה לא מוכר מספיק, ולמה יש חילוקי דעות על עצם הטיפול הזה? קודם כל, התוויות, ה-15 אינדיקציות, התוויות טיפוליות, הן אינדיקציות שגם מקובלות בעולם. אוקיי. שיש עליהם הוכחות שעומדות בקריטריונים מאוד קשוחים של הכנסת טיפול. הסיבה היא בראש ובראשונה חוסר ידע מספיק. כמה שזה נשמע פשוט, אבל חד משמעית, חוסר ידע. הסיבה השנייה, מאחורי חמצן לא עומדת תעשיית תרופות ענפה. ואין כאן, לחץ כלכלי עצום מסביב, אלא החמצן הוא די זמין. כן. ומספיק לבנות תא לחץ אחד וקצת חמצן על מנת שזה, על מנת לתת את התרופה הזאת. אבל באמת בראש ובראשונה זה חוסר ידע. דוקטור יהודה מלמד, אין מספיק לחץ על תא לחץ. תודה רבה לך, יהודה מלמד, תא לחץ בבית החולים אלישע בחיפה. תודה רבה. תודה גם לך. ואנחנו אל נושא אחר, תביעת הדיבה של אריאל שרון, אז שר הבינוי והשיכון, נגד העיתונאי עוזי בן זימן מהארץ, הפכה לאחת מתביעות הדיבה המוכרות בישראל, בעיקר בשל זהותו של התובע ונשוא התביעה, התנהלותו של שרון במלחמת לבנון הראשונה. בהרצאה שנערכה באוניברסיטת חיפה, גולה אל העיתונאי עוזי בן זימן את פרטי המקרה. הנה. דברת בכלי התקשורת האלקטרונים, ברדיו, ברדיו בכל ישראל. ואז קרתה לשרון תקלה. מנחם בגין, שכבר היה 9 שנים סגור בביתו, לא מקיים קשר כלשהו עם הציבור, הורה למזכירו הנאמן, יחיל קדישה, לפרסם הודעה. וההודעה הכחישה מכל וכל את הדברים האלה של שרון. שרון הגיב בפרסום הודעה מטעמו, שאמרה, דבריי הוצאו מהקשרן, וחוץ מזה אני לא רוצה לפרט מפאת כבודו, ברגע זה אני לא רוצה לפרט, זאת אומרת, הוא נתן להבין שהוא עוד יגיב, מפאת כבודו של ראש הממשלה לשעבר. הכתבים שהיו נוכחים בכנס ההוא במצודת זאב, עמדו על שלהם, הם שמעו אותו אומר את זה. מה זאת אומרת הוא אומר, לא ציטטו אותו מדויק? מה זאת אומרת הוא אומר, דברה יוצאו מקשרם? ואז הם חזרו שוב על הציטטה שלו, והשמיעו את ההקלטה, כי זה היה דיון פתוח, הזמינו אותם לשם. ואכן שמעו כולם שהוא אומר את זה. נושא הכחשת השואה עלה לאחרונה לכותרות שוב בעקבות כנס מכחישי השואה שנערך בטהרן. אנחנו מבקשים לדבר על הנושא עם פרופסור יהודה באואר מהאוניברסיטה העברית, מומחה בעל שם עולמי לחקר השואה. שלום לך. שלום רב. מעניין לשמוע דווקא ממך, פרופסור באואר, כמי שחוקר כל כך הרבה שנים את נושא השואה. איך אתה מתייחס לנושא הכחשת השואה היום? טוב, זה לא חדש. הכחשת השואה הייתה איתנו מ-1945, בעצם עוד לפני זה, בתוך המלחמה עצמה, כשהשומרים במחנות הריכוז אמרו ליהודים, גם אם אתם תשרדו, איש לא יאמין לסיפורים שלכם. כך שזה לא חדש, אבל במערב, באירופה, באמריקה, הכחשת השואה הפכה בשנים האחרונות לתופעה שולית. המקום שבו היא חוגגת זה בעולם המוסלמי,
למרות זה שגם בעולם המוסלמי יש הרבה אינטלקטואלים מוסלמים, בעיקר ערבים, שמתנגדים להכחשת השואה, אלא שכאן הכחשת השואה בכנס האיראני משמשת כאמצעי למטרות של איראן הפונדמנטליסטית, הקיצונית, שמגמותיה הן קודם כל לרבוש את דעת הקהל בארצות האסלאם. ובשביל זה הכוונה להשמיד את ישראל, זאת אומרת בעצם להביא לרצח עם מחודש של העם היהודי, זה פופולרי מאוד בחלקים של העולם המוסלמי, וזאת המגמה. כן, אבל אם כבר עכשיו, 60 שנה אחרי תום מלחמת העולם השנייה, ואולי, כפי שאתה אומר, אפילו קודם, יש מי שמכחיש אותה, איך נדאג לכך שהזיכרון יישמר גם לדורות הבאים? בארצות הברית, בלוס אנג'לס, ישנו ארכיון עם 51,000 עדויות בווידאו, ויש עוד אלפים רבים של עדויות וידאו במקומות אחרים, כך שגם כאשר אחרון השורדים מן השואה ילך לעולמו, אנחנו נוכל להביא את העדויות האלה. אבל זה בעצם לא זה החשוב, כי אתה יכול להכחיש מציאות, כי אתה יכול לטעון, כמו שיש עד היום הזה אנשים שטוענים שהעולם הוא לא עגול אלא שטוח, או שדות שכולנו יודעים שהיו לא היו. זה עניין פסיכולוגי, זה עניין פוליטי, זה לא עניין של עובדות. ומבחינת העובדות, אז יש מיליונים אין ספור תעודות פלוס עדויות וכן הלאה. כן. ויש מי שמוצא היום קווי דמיון בין עמידתה של איראן מול העולם המערבי בימים אלה לבין עליית הנאציזם בשנות ה-30. אתה מוצא מכנה משותף בין אז והיום, איראן היא גרמניה? כן. ישנו דמיון בין האסלאם הפונדמנטליסטי, בעצם זה לא פונדמנטליזם, זה אסלאם רדיקלי, שזה לא אסלאם, אסלאם זה משהו אחר. האסלאם הרדיקלי דומה מבחינות אחדות לנאציזם הגרמני ולקומוניזם הסובייטי. יש גם הבדלים חשובים, אבל יש הגבלות, ועל ההגבלות האלה אפשר לעמוד, ואפשר בהחלט לראות ששלושת התנועות האלה הן תנועות דתיות או פסבדו דתיות שרוצות לרבוש את העולם ולהגשים איזושהי אוטופיה שהם מתארים אותה במושגים של איזה, בעצם סוף ההיסטוריה ודבר נפלא ונהדר. כל אוטופיה רוצחת כידוע, ואוטופיות רדיקליות כאלה רוצחות באופן רדיקלי. וכאן יש בהחלט דמיון. פרופסור באור, והעולם עדיין שותק? לא, העולם לא שותק. המדינות המערביות ובמידה הולכת וגוברת גם מדינות באסיה, מוחות, וגם באפריקה צריך להגיד, מוחות נגד הכנס הזה ומוחות נגד כל הקו הזה, ובהחלט יש מאבק. כלומר, זה לא ככה כמו שזה היה בשנות ה-30, שאנשים פשוט התעלמו. אבל, כפי שאמר תומי לפיד בכנס שהתקיים לפני מספר ימים בירושלים, ביד ושם, הוא אמר, בצדק הוא אמר, כמו שזה היה אז, ככה היום זה איום על העולם כולו, איום על התרבות כולה. ובאירופה בעיקר, למרות זה שמוחים נגד הכנס הזה ומבינים חלקים מן הרקע, עדיין לא הגיעו להכרה מלאה של הסכנה לתרבות העולמית בכלל, של כל המהלך הזה, שהכנס להכחשת השואה הוא פשוט אחד מן האמצעים במאבק. פרופסור יהודה באואר, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה רבה לכם. עכשיו פינה חדשה, חופש אקדמי, בה נשמע מדי פעם עמדה של איש אקדמי אחר בנושאים שונים. הפעם דוקטור דליה זקש, ראש החוג לריפוי בעיסוק באוניברסיטת חיפה, מסבירה למה מדינת ישראל צריכה עכשיו נשיאה ממין נקבה ולא נשיא. טוב, התשובה הראשונה למדוע אישה לנשיאות היא מדוע לא. היו לנו 8 נשיאים במדינת ישראל מאז הקמתה,
ותמיד הם היו גברים והיו הנשיא ורעייתו, אז מדוע שלא נשנה את המצב? אז טוב, זאת התשובה הראשונה הפשוטה והקלה, אבל אנחנו יכולים להרחיב את התשובה ולהגיד, כל עוד לא תהיינה נשים במשרות הגבוהות במדינה, אז לא ישתנה מקומם של נשים. יתרה, כשאנחנו דנים בתפקיד של נשיא, אז הנשיא אמור לייצג את העם, ויש לנו מחצית מהעם של, שהן נשים, שהן נשים שסובלות מאלימות מינית, שהן נשים שסובלות מאלימות פיזית, מעוני וכו', ואין מי שמייצג אותם. ובמקרה האחרון של הנשיא הנוכחי של המדינה, אני חושבת ש... זו דוגמה מובהקת לכך שכדאי שתהיה גם רוח אחרת וגישה אחרת לבדוק את מה קורה בנושא של אלימות מינית כלפי נשים, וכיצד כאשר גברים מחזיקים רק במשרות הרמות, הנושא הזה לא מטופל דיו. עכשיו, כשאני אומרת גם נשיאה או אישה לנשיאות, הכוונה היא באמת נשיאה שמודעת ומבינה שאנחנו מתייחסים לא רק לעובדה שהיא אישה, אלא שהיא באמת מייצגת את הפן החברתי, הפן הפמיניסטי, הפן של אלימות כלפי נשים, ובאמת רוצה להביא רוח חדשה ותפיסה חדשה של החברה בישראל כלפי נשים. נושא אחר, אימון אישי לחיים, קואוצ'ינג, הוא אחד הלעיתים החמים בתחום הפיתוח והמימוש העצמי. כיום ניתן למצוא מאמנים אישיים לתחום העסקים, הזוגיות, ואפילו מאמנים הוליסטיים להתפתחות רוחנית. בבסיס האימון לחיים, ממש כמו באימון הספורטיבי, עומדת האמירה שהכל מתחיל בראש, כפי שמסביר רפי אורן, פסיכולוג ויועץ ארגוני. העקרונות הללו, שחלקם נלקחו מעולם הספורט, הגיעו גם לעולם העסקי. מנהלים שהבינו שאחת המיומנויות שהם צריכים לרכוש על מנת להפוך ממנהלים למנהלים טובים יותר ומוצלחים יותר, זו אותה מיומנות של יכולת בין אישית, יכולות רגשיות או אינטליגנציה חברתית. המיומנויות הללו הן מיומנויות שנלמדות באימון. מבחינתי, אימון מקצועי, כמו שמאמן בספורט עושה את התהליך, כך אימון מקצועי באחד על אחד עם אדם פרטי או עם מנהל, התהליך הוא להביא את הפרט באמצעות שיחה, לפתח את היכולות החשיבתיות והרגשיות כדי להגיע להישגים טובים יותר. הטכניקה הזו שאני קורא לה אימון מנטלי לשרירי המוח, מאמינה ביכולת של האדם. היא מאמינה ביכולת שלו להגשים את עצמו. היא פועלת באופן מאוד ממוקד על נושא מסוים, על מטרה מסוימת. והמטרה היא למצות את המשאבים הקיימים אצל הפרט, כדי להוביל אותו לקידום המטרות. תוכנית המלאה משודרת ברצועת הכלכלה והמשפט כאן בערוץ האקדמי. מסתבר שגם בתחום אדריכלות הנוף אנחנו על המפה. האדריכלית אורנה סירקי זכתה בפרס ראשון, שונה כדי ארגון אדריכלי הנוף האמריקאים. זו סטודנטית מהטכניון, ואנחנו אומרים שלום לאורנה סירקי, ברכות על הפרס. תודה רבה. מה הוא הפרס הזה? הפרס הוא פרס בעיקר של כבוד, שהוא ענק לפני חודשיים במיניאפוליס, שבו זכו מספר אנשים, בעיקר אמריקאים, איראני אחד ואני. אוקיי, אז שוב, מזל טוב וברכות, את סטודנטית בטכניון, כפי שאמרנו. לשעבר. לשעבר, כן, כמובן. מהפקולטה לארכיטקטורה ובינוי ערים, יש להגיד. ואת ידעת מלכתחילה שהעבודה שלך תוצג בתחרות הזאת, או שזה משהו שהתגבש תוך כדי העבודה? לא, האמת היא שנכנסתי לפרויקט הגמר, כפי שנכנסים סטודנטים בסוף שנת, בשנת הלימודים האחרונה. ובעקבות ההצלחה שהפרויקט הזה זכה לה, כאשר הגשתי את הפרויקט, אז למעשה הטכניון הגיש אותי לתחרות הזו, שהיא תחרות עולמית שמתנהלת בארצות הברית. אוקיי, אז בוא נשמע על הפרויקט. מה בעצם תכננת? מה יצרת שם? למעשה, הפרויקט הזה ניסה לגבש איזושהי מתודולוגיה להתמודד עם אזורים בעלי דימוי ירוד, דימוי שלילי. כאשר מה שאני מציעה, שאולי זה נשמע טריוויאלי, אבל גיבשתי איזשהו תהליך עבודה תכנוני שמנסה בעצם להוציא את הטוב מאותם אזורים, לחקור אותם, להבין איזה דימוי היה להם בעבר, ובעצם להציף את אותם חלונות חיוביים שיש באזור הזה, ולמעשה לקשור
בין כל אותם נקודות בעלי דימוי חיובי שיש באזור, ליצירת דימוי, להעלאת הדימוי של האזור כולו. כן, בואי נסביר את זה ככה בפרטים. אבו כביר וקריאת שלום, זה נכן. שתי השכונות שבחד. בואי נדברי קצת על אבו כביר למשל. למעשה, אבו כביר וקריאת שלום זה היה התמקדות שלי כאשר ניסיתי למעשה לבחור מקרה מבחן כדי להוכיח mm-hmm. את התיאוריה שלי. התמקדתי באזור הזה כאשר הפרויקט עצמו כלל את דרום תל אביב כולה. למעשה, אבו כביר וקריאת שלום זה אזורים שאני קראתי להם הרקמה הפרומה. זאת אומרת, אותה רקמה עירונית, כאן אפשר לראות תמונה של התוכנית שלי לאזור קריאת שלום. למעשה האזורים האלה אזורים כאוטיים, מנוונים, לא הרבה מאוד אנשים יודעים להתמצא שם, והדימוי הכללי שלהם הוא דימוי שלילי. כן, זה דבר שהוא נובע ממה? שהוא נובע ממה, הוא נובע חלק מבאמת אותם מוסדות שנמצאים שם, בית המעצר באבו כביר שמוכר לכולם, המכון לרפואה משפטית שמוכר לכולם וכולי, וחלק גם מכמובן העובדה שהמקום הזה, שהאזור הזה נמצא מדרום, כן, האזור הדרומי כן. של לב העיר, אזור מוזנח יותר של מוסכים, של תעשייה זעירה, שאין להם הילה. כן. זה אגב מקובל בעולם? מקובל. לעשות את העבודות כאלה? זה לא מקובל בעולם. יש דוגמה נוספת לפרויקט דומה שלמעשה קרה בצפון אנגליה עם ערי קורים שפזורות שם באזור. ועניין שגילו לאחרונה בערי הקורים האלה מבחינה מוזיאלית, גרם לזה שבעצם האזור כולו הפך לאזור בעל עניין, מה שמעלה את הדימוי שלו היום בעיני רבים. אוקיי, אז איך מעלים את הדימוי של אבו כביר וקריאת שלום? מה שאני הצעתי למעשה זה, מצאתי נקודות שאני קראתי להן עקבות. העקבות האלה הן חלונות, כן, אל ההיסטוריה של אותו מקום, שנמצאים בתוך שטח ציבורי, ויש להם איזושהי איכות היסטורית, ואני רותמת לטובת המקומות האלה את הקהילה בכל מיני דרכים, ואוסף של הרבה נקודות כאלה, בעצם הקשרים שיווצרו בין הנקודות האלה, בשאיפה שלי, יעלו את הדימוי של האזור. כן. למשל, אני התמקדתי בקריית שלום, באזור של גבעת קורקר, שהיום נמצאים בה שני בתי ספר גדולים על גבעת הקורקר הזו. גבעת הקורקר הזאת הייתה בעבר אזור של בתי פרדסנים עם טרסות ובוסטנים והרבה מאוד מזה שרד. ולמעשה היום זה נטוש, מוזנח, מקום מאוד לא נעים להסתובב בו, אפילו שזה בין בתי ספר, בתי ספר. ומה שאני מציעה זה בעצם לשקם את המקום הזה, לרתום את האוכלוסייה. הכל תמיד בעזרת האוכלוסייה. בעזרת האוכלוסייה, לשיקום המקום, ליצור גנים קהילתיים במקום שקיימים הבוסטנים האלה. ויש לי שורה שלמה של פעולות של מציעה. לנו יש שורה שלמה של תמונות, אז בואו נראה כמה. מה אנחנו רואים פה? פה אנחנו רואים מצד ימין את המצב כיום של גבעת הקורקר כיוון מסוים, ואת ההצעה שלי מצד שמאל, שבעצם אני מציעה פה את הגנים הקהילתיים. זאת אומרת, אותם גנים, אותם בוסטנים, שרידים של בוסטנים שנמצאים שם, בעזרת הקהילה, הופכים למקום שהרבה יותר נעים להיות בו. זה מודל שעשיתי של קריית שלום, של הצמחייה, בעצם של מודל שמראה בעצם איך אני משתמשת בצמחייה, כדי להטוות ולחזק את הזיקה בין המקומות. ומה עם הערות תמונה? מה אנחנו רואים פה? כאן אנחנו רואים את השלד הירוק, זה חלק מפרויקט של רוכבי אופניים והולכי רגל של עיריית תל אביב, וכאן הוא עובר בתוך קריית שלום, מצד ימין המקום כפי שהוא היום, ומצד שמאל ראינו את התכנים. אורנה סירקיס, תודה רבה לך על הדברים האלה, ושוב ברכות על הפרס. אנחנו מסיימים עוד מהדורה של יומן אקדמי, לא לפני שנזכיר לכם את כתובת אתר האינטרנט שלנו, tv.proj.ac.il, כאן תוכלו למצוא את לוח המשדרים המלא של תוכניות הערוץ האקדמי, וגם לפנות אלינו באמצעות האתר. אנחנו נשמח מאוד לקבל את התגובות, ההצעות והרעיונות שלכם על כל מה שקורה בערוץ האקדמי בכלל ועל יומן אקדמי בפרט. תודה שהייתם איתנו, יומן אקדמי גם מחר, להתראות.